לילה מאוחר טוב, אנחנו בתקצות תפילות. תפילת ת' אל אחד יחיד ומיוחד, האר ייחודך תוך אור נרותיך. התפילה הזאת היא סביב העניין של נרות. הסוד של העניין של הנר, המילה נר יש בסודות, זה כנראה העניין, זה כמובן העניין הפנימי של של הדבר המעניין הזה של שלהבת, לילה טוב, שלהבת אחוזה, שלהבת שהיא דבר רוחני, אחוזה בתוך משהו גשמי. האר ייחודך תוך אור נרותיך, שהם עולים בחיבור אחד לקבל ייחודך בתוכה. מה הסיפור? זה פשוט מבוסס על העניין הזה שהגימטריה של נר, שזה 250, זה שילוב, החיבור, כמו שאתם רואים, לוקחים אות מפה ואות מפה, של שם השם, שם יו"ד קו"ד קיי, עם כל אחד משלושה שמות אחרים של קדושה, שהם גם כינויים של הקדוש ברוך הוא, וכאילו ההלחמה שלהם ביחד עם שם השם, וההלחמה של כל השלושה שמות האלה ביחד, של השילובים שלהם ביחד, יוצרים את הדבר הזה שנקרא נר. זה הסוד של נר. אתם רואים פה, וזה, ויש פה שילוב הוויה ושם אהיה, הרי הקדוש ברוך הוא מכונה גם אהיה, אז י' וא', ה' וה', ו' וי' ה' וה', זה שילוב הוויה אהיה, ואחר כך שילוב הוויה ואלוהים, שזה י' א', ה' ל', ו' ה' וה' י' מ', ואחר כך שילוב הוויה ועדנות, י' וא', ה' וד', ו' ונ', ה' וי', כולם ביחד, כל הדבר הזה ביחד, עולה בגימטריה, מגיע בגימטריה ל-250. שכך מתעוררים כל הספירות לגבך כנר זה לקבל אור זה עליהם. אז זהו, זה עוד פעם פירוש שלא ראיתי במקום אחר, אולי זו ראייה מסוימת, ש... יש פה איזה סיפור של הספירות של הקדוש ברוך הוא, של המידות שלו, שהן כביכול מתעוררות, כמו הנר, הן כאילו לקבל את האור, כמו שהנר כביכול מתעורר, ככה הציור, שהוא, הנר הרי הוא באמת איזשהו כלי חומרי כאילו, שהוא, אבל הוא, הוא אוחז בו אור, וזה הלהבה של בו. זה מה שעומד מאחורי העניין הזה של השילוב של השמות האלה ביחד, וזה הסוד של הנר. ואור זה הוא ייחוד ברכה קדושה שמתפשט בתוכם, עוד גימטריה חשובה, שזה הראשי תיבות של ייחוד ברכה קדושה שכבר נתקלנו בו, נתקלנו בו כשהגענו בסוף הספר, אז בעצם פה זה פעם ראשונה שזה מופיע לדעתי. הגימטריה של 112, י' ב' וק', יבוק, שזה רוב שמו של יעקב, שתכף יופיע גם בהמשך התפילה. אז גם זה שילוב, זה גם גימטריה חשובה. 112 זה השילוב של הוויה ואלוקים, שאתם רואים שזה ייחוד האמצעי, של שם השם ושם אלוקים. אבל פה נראה לי יותר שזה, הכוונה שזה הייחוד שלה, של שלושה שמות, אהיה, הוויה ועדנות ביחד. זה גם יוצא בדיוק יבוק. י' ב' ק'. אני לא יודע בדיוק, אבל באמת אני לא יודע בדיוק איך זה מסתדר עם הנר. הנר זה ייחוד הוויה אהיה, הוויה אלוהים, הוויה עדנות. אז יש פה אהיה, אלוהים ועדנות, מחוברים הוויה. עכשיו, אהיה, הוויה ועדנות, אבל בלי אלוהים, זה יבוק. זהו, אז אני לא יודע בדיוק איך זה מסתדר ביחד כל הדברים האלה, אבל זהו, זה עוד בחינה של שילוב של השמות האלה ביחד שמגיע לגימטריה משמעותית. ובאותו הזמן, כשיש את האור, שהאור תופס, ושהספירות מתעוררות לכיוון האור, ושהאור נתפס בכלי שלו כאילו, באותו הזמן, ויומר אלוהים, יהי אור ויהי אור. זה הסוד של הפסוק הזה בפרשית. לגלות ייחוד זה עד למטה.
שנאמר בו ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. עכשיו, אני לא יודע, לא אוסיף את זה פה בהערות, אבל תשימו לב שיהי אור ויהי אור, זה ראשי תיבות י' א' ו' א', גם יהיה השם אחד ושמו אחד, השם י' כ' י' אחד ושמו אחד, א' ו' א', גם כן, זה אותם ראשי תיבות. האם לזה התכוון הרמח"ל? בכל אופן, זה פסוק שמדבר על המצב של העתיד לבוא, שבו יהיה השם אחד ושמו אחד, שיהיה איזשהו גילוי של אחדות, של הוא ושמו, שמו של הקדוש ברוך הוא, זה בדרך כלל כינוי למלכות, והוא זה כביכול הספירות שמעל, ויהיה חיבור אחד של כולם ביחד, תתגלה האחדות. מיד דרך שקר הסר ממני. עכשיו בפנייה חדה פתאום אנחנו עוברים לאיזה פסוק שמדבר על הסרת שקר. איך זה עובד? אז פה יש פה רמז. כי הסר זה גימטריה נר, שהבנו את המשמעות שלו, ויוד קי, נר יא. והוא מסביר, נר זה משום כנגד וו קי. נר מצווה, כמו שראים במילה מצווה שיש בה וו קי בסוף. אגב, מצווה באמת יש בסוד של י' כ' ו' כ', כי הסוף שלה זה ו' כ', ומם צדי שבהתחלה זה גם י' כ', כשמשתמשים בסוד של אטבש, של האלף בית של אטבש, שלוקחים את האלף מתחילת האלף בית, אלף מתאים לטף, בית מתאים לשין, גימל מתאים לרייש, דלת מתאים לקוף וכו', אז הולכים מהסוף להתחלה כזה, אז כשמחליפים, אז מם מתאים לי' מם מתאים למצווה, כן, מם מתאים ליוד וצדי מתאים להי, אז יוד כבקי. אז אבל הנר בכל אופן זה מתייחס יותר לוו כי, ואור והיוד כי לאור, יש לנו נר ואור. מה העניין של נר ואור? וזה דבר יפה, היחס בין נר ואור זה בדיוק היחס בין התורה והמצוות. מה ההבדל בעצם? מה היחס באמת? התורה, כי יש פסוק שאומר כי נר מצווה ותורה אור, וזה פסוק מדהים. המצווה בעצם משולה לנר. למה? כי מצווה עושים בגוף, עושים אותה בעולם הזה, עושים את זה בגוף החומרי שלנו, מקדשים את הגוף על ידי איזו עשייה של דבר שכתוב בתורה. זה נקרא מצווה. וזה באמת לקחת משהו חומרי ולחבר אליו אור. לחבר אליו אור, לחבר אליו להבה, ולכן הציור הוא של נר. לכן המצוות הן דומות לנר, כי זה קשור בחומר, ודווקא בחומר. בעולם הבא אין מצוות, יש דברים אחרים, אבל לא מצוות. ותורה אור, אבל התורה זה עצם האור. אז מתברר שהיחס בין המצווה שהיא נר לתורה שהיא אור, זה יחס של י' כ' וו' כ'. טוב, לא נעריך פה, אבל זה כנראה, זה היה מה שמתכוון פה. אז עוד פעם, וזה נר יה, נר זה ורקי, נר מצווה, אור זה יודקי, ותורה אור, הכל יחד, ריש סדי סמכי, אבל נר יה הזה, אז השילוב של נר ושם יודקי, יוצא בדיוק 265 רסה, שזה האותיות של הסר, ואז חזרנו לפסוק, מגיעים לאמת, דרך שקר, הסר ממני ודאי. ומיד, מה ההמשך של הפסוק? ותורתך חונני, שהיא תורת אמת. תיתן אמת ליעקב. שהרי כל קובך לא יבושו מצד יעקב, שנאמר בו מי יקום יעקב כי קטון הוא, וזה וו קטיעה של תיבת שלום. מקום אחד בתורה יש את המילה שלום, והוו שלה היא חתוכה. ככה צריך לכתוב ספר תורה. זה איזשהו סוד. זה נקרא וו קטועה, ובכוח הכיווי נעשה וו רב רבה. בכוח הכיווי זה נהיית וו שלמה, וו גדולה. בו וזכרתי את בריתי יעקב, זה באמת מאחד המקומות הנדירים שבהם המילה יעקב כתובה בכתיב מלא עם וו. ולא אתה יבוש יעקב, לשאלתך קיוויתי אדוני. זה עושים את כל המהלך מהנר, מהאור של הנר, עם שילוב השמות האלה. דרך הסרת השקר שבעצם מובילה לתורה, שזה גם דרך הנר מתחבר עם י' כ', זה נהיה הסר, מסירים את השקר,
ואז מגיעים לאמת שהיא התורה, שהיא יעקב, ואז יש פה איזו בחינה של וו שמתחברת, ונהיית, וו אנחנו יודעים כבר זה אות אמת שהוא אמר בתפילה של אתמול, מעניין שהוא לא הזכיר את זה, אבל כנראה הקשר הזה כל כך ברור שוו היא אות אמת. אני מזכיר עוד פעם, כי את המילה וו, את המילה עצמה וו כותבים וו א' וו, שזה גימטריה 13, גימטריה 1, אחדותו של הבורא. טוב, לילה טוב.